היי, בסרטון הבא נחקור את הפונקציה LAN של 1 ועוד EBX, אז בוא נתחיל. בוא נתחיל עם תחום הגדרה. מה תחום הגדרה של LAN? שהתוכן חיובי. אז אנחנו צריכים שהתוכן יהיה חיובי, אבל מה לעשות ש1 ועוד EBX זה חיובי לכל X? ולכן, תחום הגדרה הוא כל X. יפה, יהיה לזה משמעות לעתיד. תחום הגדרה מאוד מאוד חשוב. הלאה, זוגיות ואי זוגיות. אני מזכיר לכם את ההגדרה של זוגית. אם לכל x fx שווה f של מינוס x, כל x בתחום הגדרה, ואי זוגית אם לכל x בתחום הגדרה מינוס fx שווה f של מינוס x. אז בואו נבדוק fx, f מינוס x, מינוס f של x, ונראה האם fx שווה ל-f של מינוס x. לא, אם אתם לא בטוחים, אתם חושבים שיש איזה תעלול אלגברי, תציבו 2-3 נקודות ותראו אם באמת יש שוויון לשלושתם. האם f של מינוס x שווה למינוס f של x? מינוס f של x זה פשוט להוסיף פה מינוס, האם הם שווים? שוב, לא, ושוב, אם אתם לא בטוחים, תציבו 2-3 נקודות, וככה שיהיו נכונות במרכאות, ותראו אם זה באמת שווה או לא. אז אצלנו זה לא שווה, ולכן הפונקציה יש לנו היא כללית. ולכן אנחנו ממשיכים לאסימפטוטות, ונתחיל עם אנכית. אנכית זה כל הנקודות אי רציפות מסוג שני, ומי שחשוד זה יהיה כל הנקודות אי הגדרה, אין לי כאלה, ולפעמים גם נקודות פיסול כאלה, לא של ערך מוחלט. וגם אין לי כאלה. אין לי ערך מוחלט ואין לי פיצול בכלל. אז תחום הגדרה זה כל X, לכן אין אסימפטוטה אנכית. לגבי אופקית, צריך לבדוק מה קורה ב-X שואף לאינסוף ו-X שואף למינוס אינסוף. אז בוא נראה ב-X שואף לאינסוף. אם הגבול סופי אז קיים, אם לא, אז הוא לא קיים. אז טוב, בוא נראה אצלנו. כשאני משיף לאינסוף, זה 1 ועוד אינסוף זה אינסוף. LAN של אינסוף זה אינסוף. אז כאן ב-X שואף לאינסוף אין לי. מה קורה עם X שואף למינוס אינסוף? אז E במינוס אינסוף זה 0, אז יש לי פה LAN 1, LAN של 1, אפילו קצת יותר מ-1, כי E במינוס אינסוף זה 0 פלוס. אז זה LAN שקצת יותר מ-1, אז זה 0, קצת יותר מ-0, 0 פלוס, אז כאן יש לי. אז Y שווה 0 זה הסימפטוטה האופקית ב-X שואף למינוס אינסוף, אז אם היא קיימת, אז היא גם המשופעת. ובאינסוף אין לי הסימפטוטה האופקית, אז אולי יש לי הסימפטוטה המשופעת. אז בוא נראה. בוא נתחיל עם באסימפטוטה המשופעת, אני בודק שוב רק ב-X שואף לאינסוף שם אין לי אופקית. בוא נבדוק, אני מחפש ישר מהצורה y שווה ax ועוד b. אז אני צריך למצוא את a, אני צריך למצוא את b. a זה הנוסחה שלו, fx חלקי x ש-x שואף לאינסוף. אז בוא נציב את זה, אז זה יוצא לי LAN של אינסוף חלקי אינסוף, שזה אינסוף חלקי אינסוף, אז זה אומר לי שאני צריך לעשות לו פיתן. אני לא אעשה פה דומיננטיות, כי נכון ש-E ב-X חזק דומיננטי על X, אבל LAN הוא חלש מפונקציית חזקה, אז הוא חלש מ-X, אז לא ברור לי אם הרכבה יותר חזקה או יותר חלשה מ-X, אז אני אעשה לו פיתן, כן? שניהם אינסוף, אינסוף חלקי אינסוף, אז אני אעשה לו פיתן. אז הנגזרת של LAN זה 1 חלקי, הנקודה כפול הנגזרת הפנימית, הנגזרת של המכנה X, זה פשוט 1. אז שוב, זה יוצא לי אינסוף חלקי אינסוף פה. פה אני כן יכול לעשות דומיננטיות, כי E ב-X חזק על 1, לכן זה רק E ב-X. אבל אני אעשה עוד פעם לופיטל. אינסוף חלקי אינסוף, ונעשה עוד פעם לופיטל. הנגזרת של E ב-X זה E ב-X. הנגזרת של E ב-X זה E ב-X, 1 זה 0. אז מצמצמים, וזה 1. אז A יש לי. לגבי B, בנוסחה Y שווה X ועוד B, זאת הנוסחה שלו, Fx מינוס AX, ש-X שואף לאינסוף. אז כשאני אציב, אז יוצא לי LAN של אינסוף, שזה אינסוף פחות אינסוף. ואני אעשה את השיטה הבאה, בגלל שאני לא יודע מי הם יותר דומיננטי, האינסוף של מי יותר דומיננטי, כי שוב יש לי מערכי, הרכבה LAN, לא ברור מי דומיננטי פה. אני אעשה את השיטה הבאה. אני אעשה LAN E, התוכן שקיים פה, כן? אני אכתוב ואסביר. אזכיר לכם, שאם יש לי ריבוע, אני גם יכול לעשות את הטריק LAN E ריבוע, וזה אותו דבר, כי LAN ו-E זה פונקציות הפוכות. מה היתרון שלי עכשיו? LAN E ריבוע. למה היתרון שלי? כי אני יכול להריד את ה-E במינוס X למחנה, כן? הורדתי אותו למחנה, לפי חוקי חזקות. ועכשיו, זה כבר, אם אני רק אסתכל על הבפנים, שיש לי אינסוף פחות אינסוף, אני עושה את הטריק הזה של LAN E ריבוע, מה שנקרא, אז הבפנים שלי, שאני אוריד חלק למחנה, זה יהיה אינסוף חלקי אינסוף, אבל בפנים אני אוכל לעשות לופיטל, אז בוא נעשה את זה.
זה אינסוף חלקי אינסוף. עכשיו אני גם שם לב שאילן, אני מזכיר לכם, הם הפיכות, אז הם מבטלות אחת השני, אז בעצם במונה כתוב לי 1 ועוד e ב-x, אז זה 1 ועוד e ב-x חלקי e ב-x, זה כמובן אינסוף חלקי אינסוף, כמו שאמרנו, זה לא פיטל, עכשיו זה קל לגזור את זה וזה קל לגזור את זה. e ב-x חלקי ב-x שוב, שזה 1. אז פה כתוב לי אילן של 1. אילן של 1 זה 0, אז ה-b שלי שווה 0. סך הכל, זה 1 וזה 0, אז y שווה x היא עם שני מסופים והם סופים, אז y שווה במקרה שלנו x היא הסימפטוטה המשופעת ב-x שואף לאינסוף. מה שמוביל אותי לצעד הבא, שזה נקודות חיתוך עם הצירים, ונתחיל עם ציר ה-x ששם ה-y שווה 0. אז אני צריך להשוות לן של 1 ועוד e ב-x שווה 0. מתי לן שווה 0? כאשר התוכן שווה 1. אז צריך להשוות את הדבר הזה ל-1. 1 ו-1 מצמצם. מתי b-x שווה 0? אף פעם לא. כן? זה אף פעם לא שווה 0. כי b-x הוא תמיד גדול מ-0. אז אין לי נקודות חיתוך עם ציר x, ובוא נבדוק מה קורה בציר y. אני אציב x שווה 0. כשאני מציב פה 0, אז זה e ב-0. e ב-0 זה 1, לכן לן 2. זה מה שיוצא לי ה-y. אז 0 לן 2 נקודות חיתוך עם ציר y. נמשיך. נקודות קיצון, מה הן הנקודות שחשודות כקיצון? או נקודות שגזירות והנגזרת שווה 0, או נקודות שאינן גזירות, שאלה נקודות פיצול או קצה של שורשים. זה חשודות. הן רק חשודות, כן? כנקודות שלא גזירות. לי אין פיצולים, אין קצה של שורשים, אין שום דבר, ולכן מה שיכול להיות חשוד זה רק נקודות שהנגזרת שלהם שווה 0, אז בוא נגזור. הנגזרת שלהם זה 1 חלקי, כיוון שזה לא הנקודה x, אז אני צריך להכפיל בנגזרת הפנימית. הנגזרת הפנימית של 1 ועוד e ב-x זה e ב-x. אז מתי e ב-x חלקי 1 ועוד e ב-x שווה 0? מתי שבר שווה 0? מתי שהמונה שווה 0? אז מתי e ב-x שווה 0? מה לעשות ש-e ב-x הוא תמיד חיובי? אז אף פעם לא. כן? אז אין לי נקודות שחשודות כקיצון, ואם אני רוצה להיות יותר ספציפי, זאת הנגזרת שלי, זה חיובי וגם זה חיובי, לכן הנגזרת שלי גדולה מ-0 לכל x. מעריכי זה משהו שהוא תמיד חיובי. ולכן, אם הנגזרת גדולה מ-0 לכל x, הפונקציה שלי עולה לכל x. איפה שהנגזרת חיובית, הפונקציה עולה. אז שלי יוצא שזה לכל x, לכן איפה עולה לכל x. זה משמעותי להמשך. יפה, אז בוא נמשיך לדבר הבא, זה נקודות פיתול. מי הנקודות שחשודות כפיתול? או נקודות שהנגזרת השנייה שלהם שווה 0, או נקודות שלא גזירות פעמיים. מי שחשוד זה פיתול, ושוב קצה של שורשים, רק מה לעשות שאין לי כאלה. כל הנקודות שלי, אלה אפילו רק חשודות, כן? כלא גזירות, אבל פעמיים. לא גזירות ולא גזירות פעמיים, אבל אצלי הכל גזיר, זה סתם נגזרת של מנה, אז בוא נעשה את זה, והנקודות שהן גזירות, רק שהן שוות 0, הן נקודות חשודות כפיתול, אז זה מה שיוצא לי שאני גוזר את המנה הזאת, כי זה הנגזרת של המונה, e ב-x, e ב-x, זה הנגזרת של המונה כפול המכנה, מינוס הנגזרת של המכנה זה e ב-x כפול המונה כפול עוד e ב-x זה e ב-2x, זה v tag u, הנגזרת של המכנה כפול המונה חלקי המכנה בריבוע. קצת צמצומים, זה e ב-x ועוד e ב-2x, אז זה e ב-2x ו-e ב-2x מצטמצם, נשאר לי e ב-x. טוב, מתי הנגזרת השנייה שווה 0? כאשר המונה שווה 0. מתי המונה שווה 0? שוב, אמרתי לכם, e ב-x הוא תמיד חיובי, ולכן הוא אף פעם לא שווה 0. יותר מזה, אז אין לי נקודות חשודות כפיתול, והנגזרת השנייה, אני יודע שהיא שווה לדבר הזה. זה אני מזכיר לכם חיובי, זה כמובן חיובי. ולכן הנגזרת השנייה היא חיובית לכל x. אבל אני יודע שנקודה שהנגזרת השנייה שלה גדולה מ-0, היא נקודה שנקראת נקודה כמורה מלמעלה. היא נמצאת מעל המשיק, משהו כזה, כן? מורה מלמעלה זה משהו כזה. זה מה שקורה לי. אני אגזור את השנייה הגדולה מ-0 בכל נקודה, זה מורה מלמעלה לכל נקודה. נראה איך זה ישפיע עליי. אז יש לי את כל הנתונים, בוא נסרטט. בוא נתחיל לסרטט. בוא ניקח כמה נתונים. יש לי ש-x שואף לאינסוף, ה-y שווה x. אז זה נגיד y שווה x. בואו נראה איך אני מתקרב אליו. סתכלו,
אוקיי, אני ש-X הולך לאינסוף, אני פה ימינה, אני צריך להתקרב אליו, או מפה או מפה, אבל בגלל שאני כמור מלמעלה, אני נמצא מעל המשיק, אז אני לא יהיה ככה להתקרב, אלא אני אתקרב מעל המשיק, אז כשאני אתקרב ל-X, אני אתקרב ככה. בסדר? אוקיי, זה אחד. שתיים. ש-X שואף למינוס אינסוף, Y שואף ל-0 פלוס. זאת אומרת, כשאני הולך מאוד מאוד ימינה, אני מתקרב ל-0, מלמעלה. זה 2. פונקציה שלי, שימו לב, היא עולה לכל x. כך ירוק עכשיו, יש לי את 0 לאן 2 נגיד פה. ובואו נסרטט את הסירות שלנו עם צבע שחור. אז עכשיו תסתכלו, יש לי את כל הנתונים. ככל הנקודות סימנתי אותם על הציר. אני יודע שאני עולה, אז אני צריך ללכת מפה, לעלות ולהתחבר. אז. בסדר? זה פה לאן 2. זה משהו כזה, כן? וזה קצת בטן. בסדר? קצת בטן. שזה יהיה כמור מעל המשיקים, כן? בסדר? אבל אנחנו מבינים את הכיוון. זה מתקרב ככה, ואם אתם רוצים ממש את ה... אתם רוצים ממש איך נראה הגרף, אז... זה כמובן סקיצה, וסקיצה אפילו טובה, והנה הגרף האמיתי. בסדר? ככה. עולה, כמור מלמעלה, בסדר זה y שווה x. בוא נשאל את עצמנו כל מיני שאלות. בסדר? אוקיי, בוא נשאל כל מיני שאלות על הגרף, ונתחיל עם האם f על. והתשובה שלי, כן, אנחנו פה נצטרך להקיש בשביל להחליט. תסתכלו, f היא על עם כל ישר שמקביל לציר x חותך את הגרף. אבל אתם רואים שנגיד פה, אני מסתכל פה, הנה קו שמקביל לציר x שלא חותך את הגרף. מה לעשות שהגרף שלי הוא רק מעל ציר ה-x? אז הוא חותך את הסימפטוטה שלי, אבל זה לא את הגרף שלי. ולכן הפונקציה שלי היא לא על. אז זה לא נכון ש-f היא על. הנה מצאנו משהו שלו. אם נתקדם הלאה, האם f היא חד חד ערכית? השאלה האם כל ישר שמקביל לציר x חותך את הגרף, אז לכל היותר פעם אחת. זה חד חד ערכי, לכל היותר פעם אחת. אז תסתכלו, מתחת לציר הוא חותך 0 פעמים, ומעל הציר הוא חותך בדיוק פעם אחת. אז כן, היא חד חד ערכי. F חד חד ערכי, אם לכל ישר שמקביל ציר x חותך לכל היותר פעם אחת. בניגוד לעל שהוא לפחות פעם אחת. אז אצלנו כן, הוא חותך או 0 או פעם אחת, ולכן הוא חד חד ערכי. הלאה. האם יש ל-F חסם מלעיל? תסתכלו, חסם מלעיל זה מספר שהוא יותר גדול מכל הערכים של הגרף. ולא, כי אנחנו שואפים לאינסוף, אני מזכיר לכם שהיא שואפת לאינסוף, אז זה לא נכון. אבל לעומת זאת, האם הוא חסם מלרע? אז נכון שאין לי מינימום, כי אני רק שואף ל-0 מלמעלה, אבל אז, יש לי אינפימום. אז חסם מלרע, כן, יש מספר שחוסם את הגרף מלמטה, זה 0, וכל מספר שקטן ממנו. אז יש אפילו אינפימום. מינימום מוחלט אין, זה נכון, אבל יש אינפימום. יש מספר שיותר גדול מכל המספרים של הגרף ב-Y, והוא Y שווה 0. גם כל אחד שקטן ממנו יקיים את המילה חסם מלרע. הלאה. האם יש לו קיצון מוחלט? אז תסתכלו, פה זה אפילו לא קשור בדיוק, זה קשור כמובן לגרף, אבל תסתכלו, בין 1 ל-2, קודם כל אני רואה בעין שלי שיש, והסיבה היא גם וייסטוס, כן? זה פונקציה רציפה, בקטע סגור, אז כן, קיים לה. מוויסטוס קיים לה. ואני גם רואה את זה בעין שלי בגרף, אז עוד יותר אני בטוח, אז זה נכון. הלאה, האם יש לה קיצון מקומי? טוב, מצאנו שאין לנו שום נקודות שהן גזירות, הנגזרת שווה 0, או נקודות לא גזירות, שיהיו אפילו חשודות, ואני רואה, הפונקציה שלי רק עולה, אז ברור שאין לה קיצון מקומי. האם יש לה נקודת פיתול? גם מצאנו שאין נקודות פיתול, הפונקציה שלי כמורה מלמעלה. היא מעל המשיקים לאורך כל הדרך, אז אין נקודות פיתול. וזהו, פה אנחנו נסיים. שיהיה לכם הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.